מנהיג אוי לא מטוירו מורון רבון של ישראל שליטה בכניסתו למעמד ההיסטורי ויחד עמו ראש הישיבה הגוהן הגוזר בבור יצחוק הגוהן קוק שליטה רחובות לבשי בגדי ספרתך. מקהלה בבקשה. כל זה, אם במעמד קודש זה לשמוע ולהקשיב לכל ששמע דברי בורא רבינו הגדול, לחזק אותנו, לשמוע, שנוכל לעלות ולקיים בקשתנו לפני השם, היוי לארצנו, היוי לבשנו לצוינו. כל זמן שבחור בישיבה הוא מסובב היתוירן, הדרשיבס, ברוך השם בזמננו כבר יש ישיבת בין הזמנים ויש לימוד, ברוך השם, אבל בכל זאת זה לא לתוך הישיבה. בכל זאת אתה בחוץ ויש מקום להיות מושפע וזה יכול להיות מושפע בחור יכול חס ושלום במקום לעלות בבין הזמנים ולהכין את עצמו לזמן הבא בגלל ההשפעה שיש מבחוץ חס ושלום יכול ללדת מאוד וזה העבודה שנחשוב בעצמנו לחזור להכניס לעצמנו שאנחנו נבונים, אנחנו לא מושפעים, אנחנו כל הזמן זוכרים שהתכלס שלנו זה רק נזכרים והקדוש ברוך הוא על ידי תורה, זה אנחנו ואין אנחנו שום דבר חוץ מזה וכל הבין הזמן זה רק כדי שיהיה לנו כוח לגבי הזמן הבא. והייתי אומר הלוך למעשה משהו שכל בחור מחויב כל יום ללמוד 5 דקות מוסר מינימום בכל יום ביום בזמן מסוים מספר מסוים כל יום ביום מוסר זה יזכיר אותו יזכיר לו מי הוא שצריכים פה היום סייעתא דשמיא מכל הבחינות גם מהסוינים החוץ והסוינים בפנים הקדוש ברוך הוא ייתן שכל אחד ואחד יצליח להתגבר ולהגיע למדרגות הגבוהות ולהביא הקודש כבוד שמיים, הקידוש שם שמיים שיביא הגאולה שלמה במהרה ובימינו אמן.